يا سيمين وأنا يا لغابنا السماء قد يشمل وكيكدم ويوم أرأني نا את כבודיך זה הפסוק שבו ביקש משה רבנו את ההתגלות האלוקית של הגדולות של החמים ואמר אנחנו בהגרה ישן גדול להגיד את הפסוק הזה בפרט של הגדולות של החמים ויום אראני נא את כבודיך חוס עלינו כמו שהודעת לענב מקדם כן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שרם ויקרא בשם אדוני בשרם נאמר ויעבור אדוני אחריו ויקרא אדוני אוי אדוני אוי אל רחום וחנון אל אפי ורחשת באמת נושא רשת אלפים נושא עמון ופשע ורדה ונקי ושלחת עליו לא ימרד השם נחלתנו ובגלל אנוכי קוראת ברית נגד כל המחאי של נפלאות אשר לא נברו כל הארץ וכל הגויים ורק כל העם אשר אתה מכיר בו את מה שאדוני כי נורא ואשר אני עושה עמך לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי לב טהור ברא לי אלוהים גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותך והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותך כי הם חיינו ואורך ימינו והם הגה יומם ולילה כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגה יומם ולילה הם חיינו ואורך ימינו והם נהגה יומם ולילה אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך ויצעק משה אל אדוני לאמור אל נא רפנה לך ויצעק משה אל אדוני לאמור אל נא רפנה לך ויצעק משה אל אדוני לאמור אל נא רפנה לך ויצעק משה אל אדוני לאמור אל נא רפנה לך אין ערפן עליהם אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך אבינו מלכנו מנע מגפה מנחלתך אבינו מלכנו אחזירנו בתשובה שלמה לפניך אבינו מלכנו זכנו לשמור שבתות קודשך אבינו מלכנו קרבנו לעבודתך אבינו מלכנו למדנו תורתך אבינו מלכנו קדשנו במצוותך אבינו מלכנו טהר ליבנו לעובדך באמת אבינו מלכנו בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות אבינו מלכנו הפר עצת אויבינו אבינו מלכנו בטל מחשבות שונאינו
אוי אבינו מלכנו, קלה קונצה ומסכים מעלינו. אבינו מלכנו את השעה הזאת, שעת רחמים ואת רצון מלפניך. ויאמר הרני נא את כבודך. ויאמר הרני נא את כבודך. עלינו כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענת, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני. אוי אדוני, אוי אלך ובחנות, אלך הפעים ורב רשת באמת, נושא רשת אלפים, נושא עבוד בפשע וחטא ונקל. ושלחת עליו נמרת את יום חדן ולדה, אנחנו קוראים ברית, יגידו כולם בכלל של פלאות, אשר לא נגמור לארץ מול הגויים. ראה כולם אשר אדם גרבו את מה שאדוני הכינו רב אשר אני עושה עמך. עננו אלוהי אברהם, עננו. עננו אלוהי אברהם. עננו ופחד יצחק, עננו. עננו ופחד יצחק, עננו. עננו אביר יעקב, עננו. עננו אביר יעקב, עננו. עננו מגן דוד, עננו.